רופאות ורופאי ישראל, בשנה החולפת מגפת הקורונה הפכה להיות חלק מחיינו. המלחמה במגפה הפכה להיות מערכה ארוכה שבה אנחנו עומדים בחזית. וכשהקורונה הופכת לשגרה, חייבים לזכור שהחיים ממשיכים. תינוקות נולדים, אנשים מזדקנים, ובתי החולים והמרפאות עמוסים לעייפה גם בלי קשר למגפה. ולמרות שאין מספיק משאבים ואין מיטות ותקציבים, 30,000 רופאות ורופאים קמים בכל בוקר להציל חיים. השנה אנחנו גם מציינים 110 שנים להקמת ההסתדרות הרפואית בישראל. אני גאה מאוד לעמוד בראש הגוף שמייצג רופאות ורופאים, מתמחות ומתמחים, שנלחמים על החיים ועל איכות החיים של תושבי המדינה. חברים, ביום הרופאה והרופא, מדינת ישראל כולה מצדיעה לכם. מדינה שלמה אומרת היום לרופאיה תודה. יום הרופאה והרופא ביוזמת ההסתדרות הרפואית. ישראל אומרת תודה.